ועכשיו לפינת המבקרת היומית, ונמצאת איתנו מירב גוטמן, בלוגרית תרבות. היי. היי, ערב טוב. ערב טוב לך, מה ההמלצות שלך? אנחנו נתחיל עם מרלין מונרו. החודש מלאו 50 שנה למותה בטרם עת של אחת האייקונים הכי גדולים בתרבות הפופ. יש מצב שהייתה אפילו הראשונה, אם חושבים על זה. אם לא הגדולה ביותר, כן. אז לפחות לכבוד המורה החלטתי לשוב ולצפות באחת הקלאסיקות הגדולות של מרלין מונרו, בסרט חמים וטעים. במרכז העלילה שני נגני ג'אז נוכלים חביבים, שמשחקים אותם ג'ק למון וטוני קרטיס המופלאים, שמסתבכים עם המאפיה וכמובן מתחפשים לנשים, מתחפשים לנשים, שזה עניין, מוטיב חשוב. לא עניין של מה בכך ב-1959, גברים בדרג על המסך, לא דבר מאוד שכיח. בדרך הם מכירים את מרלין מונרו, וכמובן נופלים שדודים וקסמיה. נחשב לאחת הקומדיות הכי טובות בכל הזמנים. אני זוכרת שזה היה הסרט האהוב עליי כשאני הייתי ילדה. זה סרט מקסים, אמנם תמים היום נראה, אבל באמת מקסים, והסיפור שמאחורי הקלעים לא פחות מעניין. היו שם אינטריגות די גדולות, מרלין כל הזמן שכחה את הטקסט ולא הסכימה לצאת מהחדר, והיא חרה באופן קבוע ורבה עם הבמאי, והייתה מרלין באופן כללי. כמו סופרסטארס שיש היום. כמו הדיבה שהיא, בדיוק, אבל היא עדיין כובשת מתמיד, והסרט באמת מקסים, כולל השיר המפורסם, I want to be loved by you, שהיא בהחלט מבצעת כמו שרק היא יכולה. פופו פידו כמה כוכבים? 5 כוכבים למרלין. והסיפור הבא שלנו? נמשיך עם המלצה לאלבום חדש של אומן היפ-הופ מאוד מאוד מוערך שנקרא פרנק אושן. הוא, כמו שאמרתי, מאוד ידוע בתחום שלו, הוא עבד עם הגדולים. אני מתביישת להגיד שאני דווקא חובבת היפ-הופ, אבל עליו לא שמעתי. אז הנה לך המלצה לסוף שבוע. עבד עם ג'ייזי, עבד עם קניה ווסט, נחשב באמת מאוד מאוד ידוע. האלבום שלו מצוין, אבל זה לא העניין הכי גדול בהקשר שלו. לפני כמה חודשים הוא החליט להוציא את עצמו מהארון. הוא צייץ בבלוג שלו, שזה הדרך הכי כנראה מקובלת הכי מהירה גם. לצאת מהארון, וזה לא עניין של מה בכך כשמדובר בתעשיית ההיפ-הופ, שהיא מאוד מצ'ואיסטית, מאוד ככה הומופובית, אז הוא קיבל באמת גלי תמיכה והמון ביקורות חיוביות על העניין הזה, באמת אומץ. לא מחרימים אותו? בינתיים לא, הוא גם גרף המון פרסים בכל מיני תחרויות וטקסי מוזיקה, למי שבאמת אוהב את הז'אנר טריפ-הופ, משובח ככה באמת עם איכות מאחוריו, אני ממליצה בחום. אני בהחלט... 4 כוכבים. 4 כוכבים. ואנחנו נמשיך ב-MTV? בעולם המוזיקה, פחות או יותר. הרד הצ'ילי פפרס מגיעים לארץ בספטמבר. חוץ מהמוזיקה המשובחת, אני נזכרתי באוטוביוגרפיה מדהימה שכתב הסולן טוני קידיס ב-2004, שנקראת סקארטי, שהוא רקמת צלקת. שככה גם קוראים או לאלבום או לשיר. לאחד השירים הכי ידועים שלהם. קידיס עבר חיים מאוד מאוד מעניינים ומאוד לא קלים. הוא גדל עם אבא סוחר סמים, וחוויית הסמים הראשונה שלו עבר בגיל 12, וככה הידרדר להתמכרויות שונות, ובמשך הרבה שנים, תוך כדי העלייה של הלהקה. כנראה שזה הסוד בשביל להיות אומן מצליח. יכול להיות. בכל אופן, בספר הוא כותב בצורה מאוד כנה, מאוד חשופה ככה לגמרי. גם מי שלא מעריץ גדול של הלהקה, אני חושבת, ימצא את עצמו מרותק לספר הזה, ולסיפור חיים של האיש הבאמת מדהים הזה, ומי שלא, לכו להופעה, גם מומלץ מאוד. גם כמה כוכבים? 5 כוכבים מומלץ, באמת. תודה רבה מירב. בכיף.